אתמול הבנו שבעצם מצעד הדגלים עובר ליום שלישי. אני מבין שכוחות הביטחון עד יום שלישי, יום חמישי מסוכן, בגלל שעבאס לא מסכים. זה מסוכן לקואליציה, לא לביטחון. ביום שלישי הכל אפשרי, המצעד יצעד. למה? בגלל עבאס מסכים ביום שלישי, אמר לא מסכים ביום חמישי. אז תודה לך, אני מודה לך מר עבאס, ששכנעת את השבק, את המוסד, את צה"ל, את המשטרה בעיקר, את המפכ"ל, לאפשר לנו לצעוד במדינת ישראל עם דגל ישראל ביום שלישי. סחטיין, תודה רבה. לגבי ניצן הורוביץ, אני רוצה רק לומר, מגוחך, שמתם אותו בוועדת חוץ וביטחון, בקבינט המדיני-ביטחוני, הרי הבן אדם הזה בעצם רוצה להסגיר את כל חיילי צה"ל להאג. אז אתם מבינים לאן הגעתם? שפל המדרגה, לא אכפת לכם כלום, אתם הולכים כמו עיוורים, פרה עיוורת, הולכת, מה שחשוב לכם זה רק הכיסאות פה הפנימיות, זה מה שמעניין אתכם. מירב בן ארי, אני רק אענה לך בקצרה לגבי מה שאמרת למיקי, בגללך ובגלל פולקמן ובגלל אנשים כמוך, רק שנייה, שהייתם שם איתנו והייתם סוסים טרויאנים, לא הצלחנו להעביר כלום, זה הסיפור. אמרתי בגדול. עכשיו אני רוצה לדבר, ברשותכם, לגבי הממשלה. הרי מה קורה כאן בעצם? מה שקורה כאן, רגע, רגע, אדוני השר, רק רגע. אני מבקש מכולם לשבת. אי אפשר ככה. השרים, אנא לשבת. חברת הכנסת דיסטל אטבריאן, אנא לשבת. חבר הכנסת זוהר, אנא לשבת. חבר הכנסת חיים כץ ועודד פורר, בבקשה לשבת. השרה גמליאל, אנא לשבת. חברי הכנסת כץ ופורר, בבקשה לשבת. חברות הכנסת סילמן והשכל, בבקשה לשבת. טוב. חברות הכנסת סילמן והשכל, בבקשה לשבת. חברות הכנסת סילמן והשכל. הן עדיין מתרגשות מהקואליציה. חבר הכנסת בן צור, סגן השר בן צור. סגן השר בן צור, אתה אפילו לא שומע אותי. חברת הכנסת, אני אוסיף לך. חברי הכנסת כץ ומלינובסקי, בבקשה לשבת. כל אחד צריך כאן הזמנה אישית. לשבת, שבו. אני מבקש, אנא לדאוג שכולם ישבו במקומם, בבקשה. אדוני היושב-ראש, לפיד ובנט, הם עסוקים בהנדוס תודעה כבר למעלה מחודשיים. הם קוראים לממשלה שלהם ממשלת אחדות, תקשיבו את הבדיחה, וממשלת שינוי. האמת שזאת היא ממשלה של צפונבונים אשכנזים, רק שנייה, בעיקר בגבולות רעננה תל אביב, תקשיבו, שמנעו, האחדות היחידה שיש שם זה עם מנסור עבאס, המזרחי היחידי, כן? ובעצם זאת היא ממשלת שנאה ותרעלה. דרך אגב, מה שיקרה כאן, אני רוצה לומר, בא בן אדם הזוי שקוראים לו בנט, עם שישה מנדטים, שישה מנדטים, הורס את הדמוקרטיה במדינת ישראל. הרי ברור לכם לחלוטין שבהמשך יהיו מפלגות עם שני מנדטים, שני עריקים, שלושה, תמיד יבקשו מה שיבקשו, ירצו לקבל. מנסור עבאס באופן מעשי מנהל את הממשלה, ואני אסביר לכם גם מדוע. בגלל שבנט ולפיד כל בוקר התקשרו אליו, יבדקו איך הוא מרגיש, האם הוא חולה, צריך מסאז', צריך עוד קצת כסף, צריך עוד כמה יישובים לבדואים, צריך עוד כמה כבישים, והם לא מבינים, והוא יגיד להם, דרך אגב, אני מסכים, לחוק הזה כן, לחוק הזה לא, לתקציב הזה כן, נא להוריד בתקציב הביטחון, לא מתאים לי, תביאו לנו, אנחנו הערבים מקופחים. דרך אגב, לא הבנתי איך אתם מקופחים, אתם אזרחי מדינת ישראל, מקבלים תקציב כמו כל אזרח במדינת ישראל. גם כאן, דרך אגב, אנחנו נקבע קריטריונים, עוד מעט אני אגיד על מה. אז לכן, מי שיהיה בפועל ראש הממשלה זה מנסור עבאס. זה פעם ראשונה מאז תולדות המדינה שמי שמנהל את הממשלה זה ערבי מהמפלגה עוד, המפלגה האסלאמיסטית, שקשורה עוד לאחים המוסלמים, ובא במתק שפתיים, כאילו
אני רוצה להיות איתכם. וזה מה שהם לא מבינים, כמו הצפונבונים. הם לא מבינים מה המטרה שלו. גם בנגב, הם חושבים, אתמול נסעתי בנגב, הפקרות שלמה. הפקרות. אז לא, הם לא רוצים הרי את היישובים בנגב כדי לשחרר את איפה שהם יושבים. הם לא מבינים בכלל מה הם רוצים. הבדואים רוצים גם עוד קרקעות של המדינה וגם להישאר באותו מקום. גם זה וגם זה, כמו שהם עושים בכל דבר. לכן, דרך אגב, אני אשמח מאוד אם יקימו לבדואים כמה ערים וכל... רק שנייה, אלחרומי. אלחרומי, אני מוכן להביא אותך ליישוב שלי. אם אתה מסכים ליישובים כאלה ושכולם הבדואים יעזבו את האדמות, אהלן וסהלן. הרי אתה יודע שזה לא נכון. אבל מה מצחיק פה? מי טיפל בבדואים בשש שנים האחרונות? ימינה! אורי אריאל, הם ביקשו את זה. בנט, אתה ביקשת את זה. אצלך! אתה מבין את הצבוע הזה, השקרן הנוכל? קם כל מילה שלו שקר. אין מילה שהוא לא משקר בה. וכל זה למה? הוא רוצה להיות ראש ממשלה עם שישה מנדטים. הרי נראה לכם באמת שהוא ניהל מסע ומתן עם הליכוד? עניין אותו הליכוד? מעניין אותו ארץ ישראל? מעניין אותו תורת ישראל? מעניין אותו רק דבר אחד, בנט ונפתלי. לכן אני אומר לך, אדוני היושב-ראש, בושה וחרפה. אתם פשטתם את הרגל, לא היה כזה דבר בתולדות מדינת ישראל. התקבץ לו פה ערב רב שאין קשר בין שמאל לימין, אין קשר בין בני בגין למנסור עבאס, בוודאי לא למרץ. הכל לא חשוב. הייתה לכם מטרה אחת, להפיל את ראש הממשלה נתניהו. עכשיו הפלתם אותו, יאללה. נו, מה עושים מחר בבוקר? מה עושים? הרי רוצים, אני שמעתי את זנדברג רוצה בעצם לקדם תחבורה בשבת. למה לא? למה לא? רוצה ניצן הורוביץ לקדם, הורוביץ, את הגיור הרפורמי, רוצה, ואת ברית הזוגיות, למה לא? הוא רוצה לקדם את הגיור הרפורמי כשהוא היה איתי עוד במתווה הכותל. למה? בגלל שמבחינתו צריכים להיות פה הרפורמים, לא היהדות, רק הרפורמים. אתם מבינים? ואתם, מי יושב איתו? אורבך, אורבך עם הכיפה. אורבך. הרי אתם, מה שמעניין אתכם זה הקנאביס, ואני מהסוג הזה. על זה יש לכם קונזנזוס. הרי כבישים בונים הפקידים, לא צריכים אתכם. הרי בסוף המדיניות באה בדברים הקונטרוורסליים. אתם תבנו את ארץ ישראל. הרי הורוביץ, מחמוד עבאס לא יאשר. למה שיאשר? הרי אתם יודעים, הרי אתם בעד לפתוח עוד חנויות חזיר בשבת. הרי אתם, אצל ליברמן, הרי נבנים. מי? אמרתי, השבת והחרדים. דרך אגב, תעבירו את חוק הגיוס. בבקשה. דרך אגב, אז רציתי להעלות אותו ככתבו וכלשונו. הוא עבר קריאה ראשונה, מי התנגד? לפיד וליברמן. אז אתם מבינים כמה צביעות, כמה שקר. בא, הייתם קמים, עולים לפה, מדברים כל יום. אתם לא מתביישים? לפיד, באישון לילה השבעתם ממשלה מופקרת? הרי אתם מופקרים. אתם גונבים את התקציב של עם ישראל. הרי היום אתם עושים 28 שרים על כמה? על 56 חברי כנסת. אני עשיתי חשבון 1 ל-2. אתם רוצים להביא פה עוד 30 ח"כים? אתם הולכים לעלות במדינת ישראל 200 מיליון שקל, שהממשלה הקודמת עלתה 108, שגנץ החבר שלכם שדד חצי ממנה, רצה 17 שרים. אתם יודעים את האמת, הליכוד מעולם לא קיבל 1 ל-3. כן, הממשלות הכי קטנות היו אצלנו הלכה למעשה. אבל אתם עליתם, שדדתם את הקופה, מה שנקרא, אתם לא מתביישים. מה שמפריע לי זה הצביעות שלכם. זה הגועל נפש, שאתם כל היום משקרים מבוקר עד לילה, מיקי לוי כאן. אתה לא מתבייש? בזבוזים. ראש ממשלה חלופי, לפיד. שתי האודים, באים לשכונה, למה לא? לבית קפה שהוא היה יושב כל היום, סוגרים, למה לא? הרי זה אצלך ראש הממשלה החלופי. אתה החלטת שאתה תהיה. הרי אתה לעקת על זה רק לפני חודשיים.
זה רק מראה את כל הצביעות שלכם, את השקר, את הנהנתנות שלכם. כולכם, כפי שאמרתי, צפונבונים, רובכם עשירים מאוד. אתם מעולם לא ראיתם אנשים עניים. אתם לא ראיתם מישהו מה... אתם לא ראיתם אנשים מהעשירון השביעי, ממטה. מדוע אתם רואים אותם רק בסרטים? הם לא חברים שלכם, הם לא שכנים שלכם. אתם כלום. אתם, ברגע שהקופה נופלת אצלכם, אין לכם אלוהים, מה שנקרא, תרתי משמע. לא מעניין אתכם כלום. דרך אגב, עכשיו תביאו לפה עוד 70 ח"כים. תשנו חוק, תעלו לעצמכם את המשכורות. אתם תביאו את החוק. זה אתם. בשמאל במדינת ישראל, תמיד אמרתי, ואתם רעשתם, זה האנשים הכי אלימים, הכי מושחתים במדינה. הכי מושחתים והכי אלימים. דרך אגב, לא רואים כלום ממטר. לא רואים לא את היהדות, לא רואים את הערכים היהודים, לא רואים את המזרחים, לא רואים גם את הערבים. רק את עצמם, קבוצה אליטיסטית שדואגת לה ולילדיה. בכל נושא, תבדקו אותי. בכל נושא. מהתרבות, אקדמיה, כלכלה, מה שאתם רוצים. בית המשפט העליון, הכל. אני ניסיתי, דרך אגב, השר אמסלם, רק חצי דקה אחרונה אחרי שהוספתי זמן. זה כבר אחרי התוספת. לכן אני רוצה להגיד למר אורבך, מר אורבך, אני לא מתייחס לערב רב הזה. אתה יהודי עם כיפה, אני מציע לך, לגברת סילמן, לפחות את תעשו חילול השם, אתם ואלקין. אני על מתווה הכותל לא הייתי מוכן לוותר. למה? אני לא יהודי דתי, אני מסורתי. הם הולכים לעקור את כל מסורת ישראל. אתם לא מתביישים? לפחות תורידו את הסממנים היהודיים על מנת שיבינו שאתם כמוהם. אתה לא מתבייש שאתה עונה למנסור עבאס ולא לרב דרוקמן? אתה הולך בכלל לבית הכנסת? עזוב בנפתלי בנט, נפתלי בנט אף פעם לא האמנתי שהוא דתי. אבל אתם לא מתביישים? איזה חילול השם אתם עושים? מה חשבתם? שזה רק בינינו? תסתכלו בציבור מה חושב עליכם. תסתכלו מהיהדות העולם מסתכלת עליכם. תודה, משפט אחרון. לכן אני מציע לכם, יש לכם עוד יומיים לממשלת הרוע והזדון הזאת, שרוצה להכחיד כל מסממן יהודי במדינת ישראל. רוצה לעשות את המשנה של מדינת כל אזרחיה. זה מה שמעניין אותם. השר אמסלם, תודה. מה עמדת הממשלה? לתמוך בחוק או להתנגד לחוק? עמדת הממשלה כמובן היא לתמוך בחוקים הלאומיים. תודה.